נושא המעגלים בהיבט הזה הוא מאוד מאוד משמעותי, מפני שמעבר למעגל הישראלי-פלסטיני המיידי, הישראלי-סורי-לבנוני בהיבט הבא של המדינות שמקיפות אותנו, זאת אומרת הסכם שלום, ישראל-מצרים, ישראל-ירדן, סוריה ומצרים, יש לו גם את ההיבט הרחב יותר שקשור ליוזמת הליגה הערבית. אני חייב לומר שתי מילים פה, שתי מספר משפטים בנושא יוזמת הליגה הערבית, מפני שאני חושב שעל אף העובדה שמדי פעם הדבר מתרומם ונשיא מדינת ישראל, שמעון פרס, אחרי יותר מדי שנים, הבין את המשמעות של הדבר הזה ומדבר ומנסה לקדם באופן רציני ואמיתי, ואני מניח שהנושא גם יעלה בשיחות בינו לבין אובמה השבוע. הנושא של יוזמת הליגה הערבית הוא נושא משמעותי שהוא חלק אינטגרלי מאותו מסע שאני מדבר עליו, של המעבר מהדרך המתדרדרת לישראל שהיא לא ישראל, כפי שאנחנו רוצים לראות אותה, במעבר דווקא לערוץ הבא, והוא הערוץ לא רק הבילטרלי, אלא הוא הערוץ המולטילטרלי באמצעות יוזמת הליגה הערבית. שוב, זה לא הזמן לנתח את היוזמה, אני מציע לכל אחד מכם לעשות מה שאני מניח שרוב שרי הממשלה לא עשו, וזה פשוט לפתוח את היוזמה ולקרוא אותה. מי שקורא את היוזמה בהיבט של הסתכלות קדימה ולא מנסה לחפש בדיוק האם המילה הזו טעותין כזה או אחר, או 194 מופיע או לא מופיע, יראה ביוזמה למעשה חלום של כל ישראלי שעיניו בראשו שרוצה לראות את ישראל הופכת למדינה נורמלית בתוך המערכת הזו. בסך הכל המילה אחת, הנורמליזציה או הקמת יחסים נורמליים בין כל מדינות ערב, בין כל מדינות ערב שכולם חתמו על זה, ובין כל המדינות של הקונפרנס האסלאמי שחתמו גם על היוזמה של הליגה הערבית בכנס שהיה באיראן, לא לצורך העניין במרוקו או במצרים אלא באיראן, כולל איראן למעשה, כל המערכת הזו מנותבת לתפיסה שאומרת אם ישראל תיסור מהגדה המערבית, רצועת עזה ורמת הגולן ורג'ר וחוות שבא ותחתום הסכמי שלום, כל העולם הערבי והעולם האסלאמי ינרמלו את היחסים ויצרו מערכת יחסים נורמלית עם מדינת ישראל. אני לא חושב שיש חלום גדול יותר, ומדברים על האופציות של מדינת ישראל, למעשה זאת האופציה הסבירה ביותר. הזכרתי את איראן ואי אפשר... זכות השיבה לא מופיעה שם, פשוט אנשים לא קראו את הטקסט, זה לא הזמן לדבר, אתם רוצים לדבר על זה אחר כך, פשוט לא מופיעה זכות השיבה בתוך הטקסט של החלטת הליגה הערבית.